היה אחרת. זה היה שלא יכולנו לדבר מרוב אהבה, לא דיברתי. לא דיברתי. אילו היה אפשר... מה? מה היה אפשר? השאריתי בארץ הלוהטת הזאת טובים, טובים, טובים זה לזה כמו שני מספרים בהגרלה בהפרש קטן של ספרה אחת ואחד מהם יזכה אולי אתה צריך להישאר איתי כי הבטחת לי שם